דוקטור הראל מרגלית, מתמודד במפלגת העבודה. אנחנו דיברנו קודם על כיפת הברזל הממשית, ואתה מדבר על כיפת ברזל וירטואלית שאנחנו כמעט לא מודעים לקיומה, שמתנהלת, המערכה הווירטואלית שמתנהלת עכשיו. בעצם בצד הלוחמה הפיזית מתנהלת כל הזמן מלחמה וירטואלית שנקראת מלחמת סייבר דרך המחשבים. דווח כי זמן קצר לאחר החיסול בעזה היו כ-250 התקפות על ישראל ביום מצד החמאס. בלבנון היו 700 התקפות שהיו על בתי חולים, על בנקים, הרגע, על תשתיות. הרגע, אמר לי שלפני כמה זמן הוא קיבל דיווח על זה. מה אמרת לי? שנפרצו 250 אלף... לא, דיברתי על 35 אלף אנשים ישראלים שהפרטים שלהם הודלפו לרשת על ידי... כן, אולי נסביר. קבוצה של האקרים פלסטינים. אני מצאתי שלא כולם מבינים מה זה התקפת סייבר ומה זה... יש התקפת סייבר על האדם, על האזרח, ויש על המדינה. על האזרח אנחנו ראינו את ההאקר הסעודי שגנב מספרים של כרטיסי אשראי, ופשוט גנב לאנשים כסף מהבנק. סוני, אם אתה היית שחקן מחשב, אז 70 מיליון משתמשים נגנבו להם כ$2 מיליארד. ומה קרה ביומיים האחרונים? אבל רגע, אבל קודם כל גם יש התקפות כל הזמן על המדינה. איראן לאחרונה תקפה את ארמקו, שזה חברת הנפט הסעודי, בצורה מאוד מסיבית, והפסיקה שם את הספקת הנפט, בזה שהיא תקפה 30 אלף מחשבים. אבל יותר מזה, אנחנו ראינו שגם קורים, גם קורים גרעיניים, באיראן, הותקפו על ידי וירוסים מאוד מתוחכמים. היה וירוס אחד שנקרא סטוקנט, שלא ברור מאיפה הוא הגיע, והוא בעצם שיתק את הצנטרפוגות האיראניות, בסוף הטעה את האיראנים וגרם לפיצוצים. כן. היה את הווירוס פליים. כלומר, היום, ברמה הווירטואלית, אתה יכול לתקוף דברים פיזיים בצורה שתסכן את האדם ותסכן את המדינה. עכשיו, זה לא חייב כמובן לקרות מעזה, זה יכול לקרות מכל מקום אחר בעולם, מספיק שרק אומרים בואו נעשה את זה. קרה משהו ספציפי ביומיים האחרונים שאתה יודע לדווח עליו? קרו כל מיני דברים, בעיקר מה שמדווחים בצורה נוחה יותר, לא מדווחים על תשתיות קריטיות, כי זה דבר שהוא שמור, אבל מדווחים בעיקר על לוחמה פסיכולוגית, על לוחמה של שידור, משדרים תמונות של... בסייבר? זה קורה בסייבר? בסייבר, משדרים תמונות דרך הטוויטר של דברים שקרו לכאורה, okay. ואזרחים שלכאורה נהרגים. בסוף זה מסתבר, היה איזה מקרה על אבא שנסע ילדה, שנראה כאילו היא פצועה, זה היה לפני זמן מה, ומסתבר שהיא נפלה מהנדנדה והציגו את זה כאילו היא נפצעה קשה. היה תמונה של אנשים הרוגים, מסתבר שזה היה משהו מסוריה ולא מעזה. אז אנחנו בישראל צריכים לתפוס את זה בזמן. הסכנה הגדולה יותר זה שהמערכות האזרחיות, כמו מערכות החשמל, מערכות האנרגיה, מערכות התשתית, המים, כמו שקרה עכשיו בברזיליה, כמו שקרה באסטוניה, okay. ישותקו על ידי התקפת סייבר, וזה דבר מסוכן ביותר. אני רוצה לצרף אלינו עכשיו על קו את